שלום לכם, ברוכים הבאים לשידור הישיר מהאולם בניקוסיה, מכבי תל אביב, אייק אתון, המשחק האחרון בטורניר ההכנה היפה והנחמד הזה. הנה עכשיו דיאנדרי קיין מסתנן, שם את השתיים בקלות והצהובים במרחק פוזשן אחד. הנה אנטר עכשיו מסתנן יפה וגומר את זה בדנק. וינס אנטר הגיע לקבוצה הזאת בינואר בשנה שעברה, עשה שינוי יפה מליגת הפיתוח בקבוצה. ועזר לה באמת לעשות את הפיניש הנהדר של העונה. הגנת פיק אנד רול מכבי תל אביב במקרה הזה קצת מתרשלת. קנדריק ריי לוקח את הזריקה ומדייק. אין שום תשובה לאיש הזה בינתיים במכבי תל אביב. רואים את וינס אנטר צולף. גריפין עכשיו מוצא שחקן פנוי בפינה, וזה לא שחקן סתם, זה יאנופולוס, ויש לו יד מדהימה. המסירה הזאת הייתה כל כך מטעה שאפילו הבמה היא לא קלט. אתה יודע מה הפכה על יאנופולוס ודתומה? דתומה הראה את התמונה שלו, של יאנופולוס, לאמא שלו, והיא אמרה שזה הוא, שזה דתומה. טוב, בוא נראה אם תגיע עזרה. הענק היווני משאיר את הכדור בידיים של גריפין שיורה מרחוק וצולף גם את זה. מלקולם גריפין, לא כולם מובנים ליד הסוף בזמן שעבדיה קובר את השלשה הזאת. ובריינט פנוי, יורה ומדייק, יש לו יד נפלאה מהטווח הזה. איזו מסירה נהדרת פנימה, והנטר ממשיך לחגוג, בודק אופציות, רוקד. איזה דבר, מה שיש לפרגו ברגליים. וואו, ג'רמי פרגו מתחיל להיות חם. טיימו בריינט קצת סוחב רגל אחרי שקיבל שם מכה כבר במהלך קודם. פרגו מרחוק, בום, ג'רמי פרגו מאיר כמעט בכוחות עצמו את מכבי תל אביב. יש לו 17 נקודות והצהובים ביתרון, אלי הכי גדול שלהם הערב. מצ'וליס, הרבה קבוצות איתו אוהבות שהוא מנהל את העניינים עם הגב לסל, עכשיו הוא מאבד את זה. אבדיה מוצא את קלויארו. פרגו חותך שם את הכל וגומר את זה בדנק. ג'רמי פרגו, מה זה? וואו, וואו, וואו. שמע, הנה המהלך של הטורניר, פרגו על הפרצוף של מצ'וליס, פשוט אוכל את הסל. ריפין. זריקה יפה, וגם נקייה. מה זה, מהלך קשה, הפוך, עם הרגל, אתה יודע, אתה הולך שמאלה וזורק ימינה, רמת מיומנות גבוהה. פרגו בודק מי נמצא מולו, הולך לקלויארו. פרגו יהיה חייב לראות מקילומטר, וזה נכנס. ג'רמי פרגו, שתי שלשות מטווח שאפילו ב-NBA מרשים. נראה את הדבר הזה, איזה סקורר אתה ג'רמי פרגו. הוא יצא, טיוס מקבל. קיין עכשיו, קיין יורה בשנייה האחרונה, מחטי, לא בזמן, והנה הערכה. גודס קם לספחי, אמר לו אולי יגיע הזמן לטיימאוט. וואו, טיוס עכשיו עם פולו דנק אחרי ההחטאה הזאת של פרגו. אייק אתונה מנצחת את מכבי תל אביב, 99-95.